כאן תבוא חוויה מדהימה. איך קוראים לך? שלומי. אנחנו מכירים משהו? לא. אני מכיר משהו אחר, אבל לא היה שום סידור בינינו, הכל נקי. תסתובב על הקהל, לא, תסתובב רק כי אתה מכסה את כל הבמה. לא, זה בסדר גם. שלומי, מרגע זה אתה חשוב, כי לא תמיד זה מצליח לי. בבקשה, תהיה איתי בקשר, הדוק. בקטע הזה של טלפתיה, אתה אומר לי גלר, לי, אני הייתי נוכח בטלפתיה אמיתית. אני זוכר שבגיל 16 כדי, הלכתי עם אבא שלי לקרקס, והיה שם טלפת מדהים. האם שם אליציק בקרקס? הוא הסתכל אלינו אורי ואמר, גשם! פתאום כולנו הוצאנו מטריות, כולנו הרגשנו רטובים. הסתכל עוד פעם אלינו, הוא אמר, שמש! התקענו להזיע. הורדנו ז'קטים, פתאום המסכן הזה רצה לעבור ממיקרופון אחד למיקרופון שני, והוא נתקע. הוא אמר, אוי שיט! לקח להם קוצאים לנקות את החרא בקרקס הזה. שומע היית נהדר, מחיאות כפיים, לא היה לי כזה פאטר בקיים שלי, תודה רבה. יופי של דבר. ביגשת אותי, באמת ביגשת אותי. אה, איזה אופי.